בראש שלי אמרתי שברגע שאני מסיים עם הקוספליי, הזה של האביר השחור, אני אעזוב את התחום לזמן מה. ואנסה להתחיל את חיי המבוגרים. יש שתי בעיות עם זה. הראשונה היא שאני לא באמת יודע מה זה אומר, וב' קוספליי וצורפות זה מהתחביבים ששומרים על השפיות שלי. אז אם אני עושה פחות מהם, האם אני אשרוד? כן, קיי-פופ. את יודעת לעובדה שזה הכל באשמתך, נכון? כן. אוקיי. רק רציתי לציין את זה. עכשיו, בהתחלה זה היה כזה, איך, מה זה השיר הזה, זה ממש גרוע, איך, זה שיר כל כך מטומטם, זה עוד היה בתקופה שאהבתי רוק. יומיים אחר כך הורדתי את כל הדיסקוגרפיה שלהם, ומאז זה הוביל למה שקורה פה. וראיתי אותם כבר פעמיים בלייב. אבל האיש של המאניה כזה, בריז, קאקי הזה. לא, כי היה לו סקייג'ואנס. כלום, לא עשה כלום, ישב בחדר, שיחק ליג אוף לג'נדס. אידיוט. זה מערכת יחסים מצוינת. כן, מאוד. בן אדם מבריז לי בדייט שלנו, זה לא בסדר מצידו. לא בסדר בכלל. להסתכל עלייך, או על המצלמה, הפאנדום הראשון היה אבטאר, The Last Airbender. לא ידעתי מה זה פאנדומים כשאהבתי את זה, ככה די נכנסתי לעולם של האינטרנט. יש דברים שאני אוהבת ואני מתרפסת לזה, ויש דברים שאני בפאנדום. משהו מאוד משמעותי שפאנדומים עושים זה שהם נותנים לך מה לצייר. זה גרם לי לצייר המון. כל הקטע של לצייר 1000 עיניים של מנגה שוב ושוב ושוב. ונותנים לך קהל שאת יכולה לשתף את הציורים שלך. ואני יודעת שגם לאנשים שכותבים, אז כל הפאן פיקשן. נראה לי שפרי, זה הפאנדום שאני הכי כאילו פעילה בו כרגע. אני כל כך אוהבת את זה שעשיתי איזה קוספליי. זה היה ממש מגניב, כי כשהייתי עם זה בכנס בלונדון, אנשים עצרו אותי כל שנייה ואמרו, אומייגאד, איך עשית את זה? כאילו, איפה, מה, וזה, וזו הרגישה ממש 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 טובה. וזה כאילו חלק ממש חשוב מהחוויה שלי של להיות בפאנדום, כי אני לא מציירת, אני לא יודעת לצייר, אני לא ממש כותבת. כל כך הרבה כאילו כותבים וציירים מדהימים בפאנדומים האלה, שזה פשוט... כאילו, תמיד הייתי בפאנדומים, אבל אם אני משווה את האיכות של התוצר, מה שנקרא, לפני 10 שנים, ושל היום אין לך מה להשוות. אבל אני גם עושה קוספליי. ומבחינתי קוספליי זה כאילו הדרך שלי להביע את האהבה שלי לסדרה מסוימת. כאילו אני מרגישה שסדרה נתנה לי משהו, אז אני רוצה לתת חזרה. וזה כאילו חלק להיכנס לדמויות, ואני לא רק חלק מהפאנדום, אני גם חלק מהיצירה עצמה. אז נהיית דמות ליום אחד, ואנשים מתייחסים אליי כמו דמות. מה דעתך על קוספליי, הילה? דעתי לא רלוונטית. למה? נגיד, יש לך חברים קוספליירים. כל החברים שלי קוספליי. אז את חושבת ש... כאילו באמת, אני ממש רוצה לדעת את זה מבן אדם שכאילו, את יודעת. לא קוספליי. לא, אבל כן מעורב בפאנדום, את חושבת שזה כאילו... את חושבת שזה ממש כאילו אינטנס? אני רואה אנשים נכנסים לזה ברמה שזה נורא אינטנס, וזה קצת מפחיד. נכון? אצלנו זה כן נורמלי, כי אנחנו עושות את זה מה זה בכיף. כי זה מה שחיבר אותנו גם בהתחלה. לא, ככה נהיינו חברות. כן, אבל נהיינו חברות ממש. לא, זה גלש למקומות אחרים, זה מעולה. אבל... ותכף אני לא כזה אוהבת, כאילו להיות בסביבת עבודה של אנשים אחרים. כי שם יש אווירה הרבה יותר מלחיצה. אני יכולה להבין את זה.
פאנדום זה הזירה שבה מדברים על תחביב מסוים. כדי להיות חלק מפאנדום כלשהו, אתה צריך לדבר על זה עם אנשים, אבל לא בצורה פרטנית. מצד שני, כשאני מתחיל לצרוך כל מיני תמונות חובבים של התחום של הסדרה, או משתתף בדיונים במקומות ציבוריים, חלק ממעגל כלשהו שסובב את הכותר, ובעצם לקיים על זה דיון פעיל. יצירה זה דרך להביע את עצמך בתוך פאנדום. כולנו יוצרים וכולנו חובבים באיזשהו מקום. הרעיון של כל הזירה של הפאנדום זה מקום שאנשים מדברים על דברים. וכשאתה רוצה לדבר, אתה יכול גם לפתוח דיון על תראו איזה פרק מגניב היה בדיוק, או שאתה יכול להביע את עצמך בצורה שהיא לא, למשל להכין סרטון, לכתוב פאנפיק על משהו שחשבת, וואי, אחרי שראיתי את הפרק הזה, יכול להיות מאוד מגניב אם הבן אדם הזה יצא עם הבן אדם הזה ונכתוב על זה פאנפיק להראות איך הם יראו ביחד. היצירה היא חלק טבעי מהדיון. יש הרבה אנשים בעולם שהדרך הכי טובה להביע את עצמם זה בעזרת ליצור משהו. באופן כללי זה דרך הרבה יותר נוחה להביע את עצמך. היא קצת אולי יותר מחייבת, כי אתה צריך להשקיע מחשבה ויצירתיות. היא עדיין בדרך כלל מעבירה את הנקודה הרבה יותר טוב מלכתוב איזשהו טיעון באמצע דיון. מה זה קוספליי בשבילך? אוי, שנו, באמת, שמי את הפה, מה זו השאלה הזאת? זה תחביב שהביא אותי להרבה מאוד מקומות, זה תחביב שהכיר לי אנשים נהדרים, שפתח אותי לתחומים חדשים, שהביא לי המון הצעות עבודה, בין אם זה בתחום באמת הכפסות, ובין אם זה באיפור או בצילום. אבל בסופו של דבר, בשבילי, זה תחביב. קוספליירים שיש להם ליין של מוצרים שהם מוכרים, או שהם מוכרים תמונות שלהם שאנשים יקנו, אבל זה לא קריירה. כרגע אני עושה את זה כי אני נהנית. כשאני מסתכלת לאחורה זו הייתה חוויה ממש כאילו מטורפת בשבילי. זו ילדה בת 14.5 שכאילו לא רואה אנימה, לא קוראת מנגה, שיחקה באיזה 3 משחקי וידאו בחיים, ופתאום מגיעה לכנס ויש שם כאילו, היום הזה היה שם 1,000 או יותר מ1,000 איש שאוהבים את התחום הזה וחלק מזהים את מה שאני לובשת, זה להגיע פתאום לעולם אחר שבכלל לא ידעת שהוא קיים, ובתור חנונית שתמיד הייתה באאוטסיידרית, זה כאילו, זה מקום שפתאום כאילו, וואי, יש עוד אנשים כמוני, מגניב לי, ויש אנשים אפילו יותר גרועים ממני. זה ממש reassuring שאתה לא לבד. אם אפשר להגיד שיש לי כישרון מולד לציור, אז נחשפתי להרבה אנימה ומנגה, ואז התחלתי לצייר אנימה ומנגה. ואז התעניינתי וחקרתי על המדיומים האלה והבנתי מאיפה שזה בא ושיש תעשייה נגיד ביפן. ואז החלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. שזה כל כך ריגש אותי שזה לחלוטין הפך למרכיב ביסוד של איך שאני מגדיר את עצמי כמישהו שרוצה ללמוד את זה. בגלל זה גם הלכתי להתקבל בצלאל ואחר כך לייצר את זה ולרגש אנשים כמו שזה ריגש אותי. צריך לשאול את עצמך גם למה אתה רוצה להפסיק לעשות אותם, ואם אתה רוצה להפסיק לעשות אותם בגלל שזה כבר לא כיף לך, בגלל שהחברה אמרה לך שלא צריך להיות כיף לך. אני אומר לעצמי שאני לא אמור לעשות את זה בגלל החברה. בו זמנית אני יודע שזה לא נכון, אבל קשה לי להתנתק מזה.